למה אתה סוגר את הכלים שלך? איך אתה הורס את הבית בלי להגיד לי שום דבר? בחורצ'יק, אתה גמרת את העבודה שלך? לא. אז למה אתה הולך? חילה רבנו, אני לא בעניין של מלחמות. שום מלחמות. אני הבעל הבית היחיד כאן, ואני אומר לך עכשיו, תגמור את העבודה שלך. לא ענית לי. למה אתה הורס את המטבח של אמא? אף אחד לא הורס שום דבר. זה רק שיפוצים. כן? אז למה לא אמרת לי שום דבר? למה? אתה רוצה להשתתף איתי בעלויות? לא, אבל אני גר פה. יפה מאוד. אז תגיד תודה שמשפרים לך את התנאים של המלון. נו, קדימה, למה אתה מחכה? לא, לא, אתה לא עושה שום דבר. זה המטבח של אמא, זה הזיכרון שלנו. מספיק! זיכרון זה פה! לא בבלטות! מה אתה עושה?